שלום. בנך, הרש גולדנברג פולין, חטוף לעזה, הוא נסע למסיבה, מסיבת האהבה, ונחטף שם, היה לכם עוד סימן חיים, אנחנו תכף נדבר עליו, אבל קודם כל אני רוצה להראות, כתב שלנו, כתב של המקור ישראל רוזנר, שהוא חבר הקהילה שלכם, צילם את היציאה המרגשת שלך ושל אשתך לנאום באום, וכך זה נראה. תודה. זה פעם שנייה, אבל זה נשאיר עליך חותם. מה אתם יודעים על גורלו של הרש? קודם כל אני אגיד, אני מודה, אשתי גם, אנחנו מודים לכל מי שהיה, כל מי שממשיך לתמוך בנו. 1,000 איש שהגיעו הודעות ספונטנית. קצרות, אנחנו מרגישים את התמיכה מכל העולם, וזה מחזק אותנו באופן משמעותי. אל תבואו לבית שלנו לבקר, אבל תשלחו הודעות קצרות של תמיכה, וזה מחזק אותנו משהו. מה-7 לאוקטובר, ב-9 בבוקר, אנחנו לא יודעים כלום. הוא נחטף, אנחנו ראינו את הסרטון, 10 ימים אחרי, אני ראיתי המון פעמים את הסרטון, הוא נחטף, יד קטועה, לא יודעים כלום. אזרח אמריקאי, לכאורה לא נעים להגיד, אבל זה נותן איזה קצת עדיפות בסולם הנוראי הזה שמתעדף לכאורה בין חטופים. לא אנחנו עושים את התיעדוף הזה, אולי חמאס, אולי הקהילה הבינלאומית, אנחנו אפילו לא יודעים. אני לא יודע מה קורה אחרי הקלעים ומי מחליט על מה. הוא אזרח אמריקאי, אזרח ישראלי, זה משהו. אשתך נושאת נאום, שבאמת אני ממליץ לכל אחד לראות אותו. הוא נאום הרבה מעבר לקלישאות, אני לא מאשים אף אחד שאומר קלישאות במצבים האלה, אבל הרבה מעבר לקלישאות הרגילות. על מלחמה ועל שנאה וכמה קל להתפתות לשנאה. אני ממש מרגיש שאני עושה עוול לנאום, שאני מביא קטע קצר ממנו, אבל הנה קטע קצר מהנאום באום. So here I live in a different universe than all of you. You are right there. We seem like we live in the same place, but I, like all of the mothers and all of the fathers and wives and husbands and children and brothers and sisters and loved ones of the stolen, we all actually live on a different planet. And the very cruelest of questions each of us is asked every single day without intended malice is, how are you? Well, picture your own mother, and then picture her being told there are only two options. You are either dead, or you had your arm blown off and were kidnapped by gunpoint into Gaza and no one knows where you are, or if you bled to death in that pickup truck 18 days ago, or if you died yesterday, or if you died 5 minutes ago. Picture your own mother, and that those are her only two options. And that is my answer to you when you ask, how are you? אשתך גם מספרת נורא יפה על בדואי, שבא להציל שם קבוצה של יהודים שנקלעה לתוך זה, כשהוא הולך לאנשי חמאס, ואומר להם בערבית שזה המשפחה שלו, שלא יפגעו בו. במהלך הנסיעה לעצרת האום, נדמה לי שאתם פוגשים גם את מזכ"ל האום, נכון? נכון. על הפגישה אני מבין שאתה לא כך רוצה לספר, אבל הייתה איזו בקשה משר החוץ שלא תפגשו אותו, בגלל שהוא אמר שהתקפת חמאס לא באה בחלל ריק. אני אגיד כמה דברים. א', אני ידעתי את זה גם לפני 7 לאוקטובר, אשתי גיבורה. דבר שני, בסיפורים אלה של הבדואים והכל,
הנקודה פה שזה לא סכסוך ישראל-עזה, ישראל-חמאס, זה קטסטרופה עולמית הומניטרית. יש חטופים מ-33 מדינות, משהו כזה. זה משהו, קטסטרופה עולמית, ואנחנו צריכים לטפל בזה ככה. מה הציפייה שלך אז מממשלת ישראל, אם יש כזאת? אני אבא של חטוף. חטוף שנקטעה לו היד ב-7 לאוקטובר. הציפייה שלי שהם יחזירו הביתה את כל החטופים. גם אנשים, גם הזקנים, גם ילדים, גם הפצועים קשה, ואת כל החטופים. אני עוסק בזה עכשיו. להחזיר זה גם לא להיכנס קרקעית עד שהם לא מוקסמים להחזיר? שאל אותי בסוף כל הסיפור, כשזה מסתיים, הדעות הפוליטיות ומה אני חושב, כרגע אני עוסק בדבר אחד, משימה אחת. הבאת הביתה את הבן שלי ואת כל החטופים. ג'ון פולין, אני רוצה מאוד לאחל לך שנפגוש אותך פעם הבאה באולפן עם הרש. אני מקווה שהוא יהיה פה לידי מיד אחד. כן. הוא ממש במעבר טבעי. מאיה איידן נמצאת